היי לכולם, איזה כיף שחזרתם לעוד ולוג. רגע, חיביתי בטעות את המזגן. דקה. אז מה שלומכם? אני כרגיל אחרי מקלחת, כי אני לא חופפתי היום, אני חופפת יום כן יום לא. ניקיתי את החדר, החלפתי מצעים, שמתם לב כאילו כל ולוג מתחיל אצלי ככה, כבר לא נעים לי, אבל מה עוד אני יכולה לעשות בסגר? אני כל היום מנקה משהו, מחליפה מצעים, זה עושה לי כזה קצת לפחות הרגשה טובה, להיות נקייה במצעים נקיים וזה, והאמת שיש לי ריח מטריף בחדר. שמתי עכשיו ריחן חדש, אני אראה לכם. האמת שספרינג שלחו לי, כבר יש לי ניסיון עם הריחנים שלהם ועם הנרות שלהם, אני ממש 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 עפה עליהם, ואני אראה לכם מה הם שלחו לי. אז קודם כל יש פה את הנר המושלם הזה, תראו איך זה נראה, לא בא לי להדליק אותו מרוב שזה יפה. והאמת שזה אחד מהדברים שאני אוהבת במוצרים של ספרינג, שהם לא רק טובים, כי הם באמת טובים, הם גם נראים ממש יפה, הם מוסיפים כאילו קישוט לחדר, וזה מהמם בעיניי. ותראו את הריחן, נגיד אם זה ביחד כסט, בכלל זה נראה מושלם. פשוט יש לי פה עוד נר שעוד לא סיימתי, אז בינתיים אני אחזיר את זה לקופסה ואני אשמור אותו, כי לא בא לי להדליק אותו, הוא כל כך יפה. הריח שאני קיבלתי זה Frosted Orchid, והאמת שהריח הקודם שלי זה Orchid Seduction. נראה לי שאני אוהבת את הסדרה הזאת של האורחיד, אורכיד, עם התקתקה ונעימה כזו, אבל עדינה, לא יודעת, שני הריחות האלה ממש ממש אהבתי אותם, אז אם אתן מתלבטות מה להזמין ואתן אוהבות משהו עדין, מתוק כזה, אז אני לגמרי ממליצה על שני הריחות האלה, אבל אם זה לא הריחות שאתן אוהבות, באמת שיש מבחר עצום, גם של סגנונות של הריחנים והנרות, גם של הריחות, כאילו אני אשאיר לכם לינק, תיכנסו, תראו, באמת יש מלא מבחר. ובא לי לשתף אתכם ככה במשהו שהם עשו, הם רוצים לתמוך בחנויות שמוכרות את המוצרים שלהם ועושות משלוח עד הבית בזמן של הסגר, וממש עשו דף כזה, עמוד יש שם רשימה של כל החנויות שמוכרות ועושות משלוחים, וזה מה זה לא מובן מאליו, כי כאילו הכי קל זה יותר להרים את עצמך, אבל תחשבו שברגע שהם מפרסמים חנויות שיש להם את המוצרים שלהם, יכול להיות שאנשים יזמינו עוד דברים על הדרך, והם באמת מנסים לתמוך ככה בעסקים הקטנים האלה, וזה ממש ממש יפה בעיניי. אז אני באמת אשאיר לכם לינק לרשימה הזו, אולי יש משהו בעיר שלכם ואם בא לכם להזמין, כי אני גם באמת, לא יודעת אם אתם שמות לב, משתדלת לפרגן לעסקים קטנים, עם עקבות שלי שולחות לי כל מיני מוצרים, אני תמיד מפרסמת, כמובן אם זה איכותי והכל, אבל אני כן רוצה לפרגן, כי אנחנו צריכים להיות שם אחד בשביל השני בתקופה הזו. וזהו, האמת שכאילו הלכתי לישון אתמול מה זה מאוחר, אני כל היום יושבת ועובדת על הבלוג שלי שסיפרתי לכם בבלוג הקודם, וכל פעם יש משהו שאני לא אוהבת ואני משנה ואני עושה ואני רוצה שזה יהיה הכי קרוב למה שאני מדמיינת בראש, ואני כבר מתחילה כזה לכתוב פוסטים ועניינים כדי שברגע שאני אפתח כבר יהיה קצת תוכן שלא סתם תיכנסו וזה ריק. אז לוקח זמן, אני באמת רוצה שזה יהיה מושלם ובסגנון שלי ובדיוק מה שאני רוצה להעביר. זהו, אז ככה באמת הלכתי לישון אתמול סביבות 3 וקמתי היום ב9:30. אני באמת, זה לא משנה מתי אני הולכת לישון, הגג שאני אקום זה 10:30 אם באמת התפרעתי, והמזל שטל מתחיל לעבוד עכשיו מאוחר יחסית, הוא הולך באיזה 11 כאילו, אז הוא לא שם שעון מעורר, אז זה לא מאיר אותי, כי הוא מסוגל לשים שעון מעורר ב-8 ולקום אחרי זה ב-10, זה משהו שמשגע אותי, הוא לא מכבה את השעון מעורר, הוא שם נודניק ונודניק ונודניק, אני אחרי שעון אחד. אם אני הצלחתי להירדם, שזה מקרה נדיר, אם עוד פעם הוא מצלצל, אני כבר קמה, כאילו אין מצב שאני מצליחה לישון. אם אתן שומעות רעש, זה כי אחיין של טל פה. האמת שהייתי איתו כל הבוקר והיה ממש כיף. ילדים מעבירים את הזמן, תקשיבו, זה... הוא בוכה, הוא כבר עייף. נראה לי כבר מאוחר, מה השעה? כבר 1:30 הוא צריך לישון צהריים. זהו, אז האמת שזה מוציא אותי מריכוז, אז אני פשוט אמשיך את הוולוג הזה עוד מעט. זהו, חזרתי לכן, עכשיו אני עם כוס קולה, אני חייבת, מה אני אעשה? וואי, העליתי עכשיו סטורי וכתבתי על המצעים משהו שהחלפתי ומישהי כתבה לי, את עורקת אותי עם המצעים, ואני יודעת, תקשיבו, זה, אני מרגישה שכל מה שאני עושה בסגר זה לנקות החדר ולהחליף מצעים, לנקות החדר ולהחליף מצעים, זהו, כאילו, זה העיסוק שלי. סתם, אבל כאילו, קודם כל ההרגשה שהמצעים נקיים והחדר נקי, וזה עושה לי מה זה טוב, נראה לי שזה עושה טוב לכולם, אין הרגשה כיפית מזו.
אחרי מקלחת, להיכנס לחדר נקי ולמצעים נקיים, זה אחת מהרגשות הכיפיות שאני מכירה. אבל סתם, בגלל שאני באמת כל היום בבית, אני הרבה במיטה, כאילו אני אוהבת להיות במחשב במיטה. אז מן הסתם, כאילו המצעים, אני מרגישה שמתלכלכים מהר יותר, כי אני יותר פה, ואז כאילו צריך להחליף. אז אתן מזדהות איתי, כאילו זה לא רק אני, נכון? אני בטוחה שגם אתן ככה. לפי מה שאני מכירה אתכן כבר, אני בטוחה שאתן גם ככה. חוץ מזה, האמת, אני רגע אביא את המייקאפ. זוכרות שבבלוג, זה היה בבלוג לא הקודם, לפניו, הראיתי את המייקאפ שלי למקיאז' ושניסיתי אותו ממה שהם שלחו לי, וכאילו התאימו לי את הצבע, את הגוון. השאלון שעשיתי, אז זה המייקאפ הזה, למי שפספסה. מעבר לזה שבאמת הם קלעו בצבע, ביקשתם אותי לעדכן מה אני חושבת על המייקאפ. אני חושבת שהוא מהמם. ניסיתי אותו כבר כמה פעמים בבית אמנם, אבל ליום שלם. אני הרבה פעמים הרי מתחילה לצלם, כשאני לא יכולה כבר שהמעיל הזה כל ולוג ברקע, אני אמרתי שאני אצלם סרטון לוקים עם המעיל הזה, ואני לא מצליחה להגיע לזה. אין לי כוחות לסרטוני לוקים, זה ממש קשה, אמרתי לכן. אבל אני מקווה שמחר אני אקח את עצמי בידיים ואני אעשה את זה. חזרה למייקאפ. אני ממש ממש מרוצה, באמת, אז כמו שאמרתי, אני מצלמת הרבה נגיד, אז הרבה פעמים בבוקר אני שמה את המייקאפ ואני בעצם יום שלם איתו, כי אני מצלמת סרטוני בגדים, ולוגים, עניינים, ואחרי זה עורכת, ורק בערב כבר מורידה את האיפור. אז אני חייבת לציין, אני לא יודעת מה לגבי המייקאפים האחרים של איל מקיאז', אני לא ניסיתי אף פעם, זה המייקאפ הראשון שאני מנסה, אבל מזה אני ממש מרוצה. הוא מחזיק מצוין, הוא לא זז, זה הכיסוי בדיוק שאני אוהבת, זה כיסוי בינוני, ובאמת אפשר לבנות אותו. אז אם אתן מחפשות מייקאפ, זה לגמרי אופציה. אני חושבת שזו אופציה קצת יותר יקרה. אני לא יודעת מה המחיר של המייקאפ הזה. אני אכנס לאתר, אני אציץ. אבל זה כן קצת יותר יקר. יש מייקאפים אחרים גם שעושים את העבודה. אני גם מאוד אוהבת את המייקאפ של קטריס, שהשתמשתי בו עד עכשיו, שהוא ממש זול. אני אוהבת את המייקאפ של רבלון, הוא טיפה יותר יקר, אבל הוא עדיין במחירים של הפארמים. וזהו, האמת שהיו עוד כמה דברים שרציתי להגיד לכם, וכאילו זה לגמרי ברח לי מהראש. אז נראה לי אני אלך לעבוד קצת על הבלוג שלי, ואני אחזור אליכם יותר מאוחר. היי אהובות, אז האמת שסיימתי עכשיו לצלם שני סרטונים סופר כיפים לערוץ, סרטונים שרציתן, אז ישבתי עכשיו לצלם. וזוכרת את הסומק שהראיתי לכן, הכנתי אותו פה, של קיקו, הגוון העליון שאמרתי לכן שנראה לי אני ממש אוהב אותו, אז אני עפה עליו, וזה לגמרי הסומק החדש האהוב עליי. ואפשר לראות שאני עם אודם אדום, זה האודם של מלו ווילס, שהראיתי לכן לפני כמה ולוגים שהייתי בהשקה וקיבלתי, ואני חייבת להגיד שהגוון הזה היסטרי ברמות, זה גוון 08. וסוף סוף שמתי אייליינר, תקשיבו, מלא זמן לא שמתי אייליינר, כי כאילו כשאני בבית אני מודה שיותר קל לי לשים מסקרה פשוט ואין לי כוח לשים אייליינר, אבל אמרתי היום אני חייבת, והתגעגעתי לראות את עצמי ככה. האמת, אני ממש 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 אוהבת אייליינר. אז חוץ מזה, וואי, אתן יודעות, רציתי להמליץ לכן על ערוץ שהתחלתי לצפות בו. האמת שבדרך כלל אני לא ממש צופה ביוטיוברים אמריקאים, כאילו אני יותר אוהבת ישראלים, וגם לא בסגנון סרטונים שהם מעלים, וזה מתיחות וכאלה. יכול להיות שיש יוצרים שעושים מתיחות שזה יפה וזה מעניין, וכל אחד מה שמתאים לו מבחינת תוכן. אני פחות מתחברת, לא ראיתי גם מישהו בארץ שאהבתי האמת, אבל אני מודה, זה לא הסרטון הראשון שאני אכנס אליו כשאני אראה ביוטיוב בהצעות שלי סרטונים. דקה, אני אשב על המיטה. אז יכול להיות שגם יש המון סרטונים שפשוט לא ראית, ואולי יש גם יוצרים טובים, אני לא יודעת. אבל לא משנה, לענייננו, מצאתי את הערוץ הזה, כאילו מה זה מצאתי? טל יכול שעות לשבת ולראות סרטונים בפייסבוק, אוקיי? ויש איזה זוג, הזוג הזה, שקוראים להם צ'ארלס אנד אליסה פוראבר, שהוא בעצם עוקב אחריהם בפייסבוק, והם מעלים כאלה טעימות מהסרטונים ביוטיוב, סרטונים קצרים, וכל פעם הייתי במיטה וכאילו ראיתי את זה מהצד כזה, ולאט לאט התחלתי פשוט להתאהב בהם. תקשיבו, אז אמרתי יאללה אני נכנסת לערוץ, ואיזשהו לילה פשוט ישבתי עד 3 בבוקר וראיתי כל מיני סרטונים. הם כזה זוג מקסים, תקשיבו, הם מצחיקים. קודם כל הבחורה סופר מתוקה, כאילו רושם ראשוני את מסתכלת עליה ואת חושבת משהו אחד, אני מודה, ואז את כאילו רואה את הסרטונים איתה ואת רואה איזה אופי מהמם יש לה ואיזו מקסימה היא, ואת פשוט מתאהבת. כן, רושם ראשוני יש לכולנו, ועם כמה שזה חרה ואנחנו מנסים לעבוד על זה, זה משהו פסיכולוגי
ואי אפשר להימנע מזה. אנחנו חיים בעולם של סטריאוטיפים ואין מה לעשות, זה ממש ממש עצוב, ואני תמיד מנסה לעבוד על עצמי ולהגיד לא לשפוט ראשון ראשוני, לא לשפוט, לא לשפוט, אבל זה קורה, זה קורה לכולנו, אני בכל אופן מודה בזה, אבל אני בטוחה שזה קורה לכולכן, גם אם אתן פחות רוצות להודות בזה, זה באמת משהו פסיכולוגי. לא משנה, היא סופר מתוקה והבן זוג שלה, תקשיבו, זה הדבר הכי חמוד בעולם, הוא כל כך אוהב אותה, כאילו המתיחות שהיא עושה לו לפעמים, ופשוט רואים כמה אהבה יש לו אליה, וזה מדהים, זה באמת מדהים, ואת אומרת לעצמך, וואו, איזה זוג מקסים. נגיד, עכשיו הם גם עשו הגרלה, הם קנו רכב לאחד מהעוקבים שלהם, הם עשו הגרלה, והיא זכתה, והם באמת עשו סרטון שהם מביאים לה את הרכב והכל, והם ממש ממש מגניב, זה ערוץ ממש גדול, אז יש מצב שאתן גם מכירות, אבל סתם רציתי לשתף, כי אני באמת לא מכירה ערוצים כאלה, אני לא צופה כל כך ביוטיוברים אמריקאים, אבל הכרתי את הערוץ הזה וממש אהבתי, אז גם מי שלא אוהבת מתיחות, כמוני, ודברים כאלה, פחות אוהבת לתוכן הזה, יש מצב שכן תאהבו, אז תיכנסו לראות, באמת, אני אהבתי. והאמת שבא לי להראות לכם איזה שני מוצרים שהגיעו, דקה, אני אלך להביא את זה. טוב, אז המוצר הראשון זה הסבון פנים הזה של חברת יאנסן, ככה אומרים בגרמנית יאנסן, איך אתי אומרת לי, תהי אותנטית, תגידי מבטא. זה סבון פנים שמה שמעניין בו שכתוב שהוא גם מבהיר, אז כאילו הוא גם מנקה וגם אמור להבהיר כזה את הפנים, בטח כל מיני סימנים וכאלה שיש. ממש מעניין אותי לנסות, עדיין לא פתחתי כי אני רוצה לסיים את הסבון שלי של קירינס ואז להתחיל להשתמש בזה. אני לא זוכרת אם אמרתי פה ביוטיוב, באינסטגרם המלצתי אחרי שימוש של חודש בערך בסבון הזה שהראיתי גם פה הקצף לניקוי, וזה הקצף הכי טוב שהשתמשתי בו אי פעם, אני ממש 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 מרוצה ממנו, אני משתמשת בו גם בבוקר גם בערב וממש ממש נהנית מהשימוש בו, אז אם מישהי ככה מחפשת קצף שהוא קליל ומנקה וכיפי, אז ללא ספק אני ממליצה עליו בחום. אגב, יאנסן זה באמת, כשהייתי בהשקה אתם זוכרות שקיבלתי את הספטון הזה של מלוויל וקיבלתי עוד מוצרים שהראיתי לכן, אז רציתי לספר לכן שהקרם עם הוויטמין C שהראיתי, אני אשאיר פה קישור לסרטון אם אתן רוצות לראות, הבאתי אותו לאימא שלי כי לאימא שלי היה בו באמת קטם כזה כבר משהו כמו 5 שנים שלא עבר, והיא בעצם משתמשת בו כל יום מהרגע שהבאתי לה אותו, והיא אמרה לי משהו שממש שימח אותי, כי באמת אני פחות יש לי מה להתנסות בזה, אין לי סימנים על הפנים טפו טפו טפו, ואצלה יש אור יותר בוגר, והיא משתמשת בו בעצם כל יום מהרגע שהבאתי לה אותו, משהו כמו חודש אני מאמינה, חודש אולי קצת פחות, 3 שבועות, וכל פעם שהיא מתאפרת וזה, אז היא שמה מייקאפ ועל הכתם הזה היא שמה 3 שכבות, אוקיי? אתם שומעים 3 שכבות כל פעם כדי להסתיר את זה. ועכשיו היא אמרה לי שאחרי שהיא מקפידה להשתמש בקרם הזה, מספיק כבר שכבה אחת כדי לחסות את הכתם. אני הייתי באלם האמת, אני מה זה שמחתי בשבילה, כי עכשיו זה רק חודש ואני ממש מקווה שזה יעבור לגמרי, אבל היא אמרה לי שמספיק אפילו אם זה יהיה ככה, שאפשר להסתיר את זה עם שכבה אחת של מייקאפ, והיא ממש ממש מרוצה מזה, אז אם יש לכם סימנים על הפנים ודברים כאלה, מניסיון של אמא שלי, אני יכולה להמליץ על המוצר, אין לי להראות אותו פה, אני אנסה לחפש, אולי נשאר לי בטלפון תמונה או משהו כזה, אבל פשוט תלכו לסרטון שהראיתי אותו ואתן יכולות בראש שקט לקנות אותו וכנראה שזה יעזור לכן. נעבור למוצר השני, זה סרום למתיחה מיידית של אסר קוסמטיקס. אתן יודעות כבר שאני מאוד אוהבת את החברה הזו, והסרום הזה הוא במרקם ג'ל, האמת שניסיתי אותו רק פעם אחת אתמול כשקיבלתי אותו, אז אני אתקן בקרוב, והוא מכיל את שמן הקנאביס, שככה באמת יש הרבה דברים טובים ידועים על השמן הזה, שהוא מפחית ככה נזקי אור ויובש וגרד וקמטים ועניינים, מה שעוד יותר חשוב שהוא מתאים לכל סוגי האור, אז אני יכולה להגיד שהמרקם בהחלט נעים וכן נהניתי להשתמש בזה, אבל השתמשתי בו רק פעם אחת, אז אני אתקן אתכן בהמשך. וואי, ובמעבר חד, האמת שממש אתמול העליתי סטורי על כל העניין הזה של הכלב שהתעללו בו. האמת שממש ממש בכיתי אתמול כשראיתי את הסרטון, זה היה פשוט טעות לראות את זה. לא בכוונה נכנסתי לראות, אבל מישהו תייג את הבן אדם הזה, העלה את הפוסט שלו, ואז אני נכנסתי ובתיוגים שלו היה את הסרטון, וברגע שהתחלתי לראות פשוט הייתי בהלם. והתחלתי לבכות והעליתי סטורי שלי בוכה בפעם הראשונה ששיתפתי ככה על
על דבר כזה, אבל אני חושבת שזה ממש ממש חשוב להעלות את המודעות, כי זה כל כך עצוב שכנראה הבן אדם הזה לא יקבל עונש, וזה בן אדם שהוא אלים, בן אדם שמסוגל לעשות דבר כזה, זה בן אדם שהיום מרביץ לכלב שלו, ומחר הוא ירביץ לאישה שלו ולילדים שלו. כאילו, זה בן אדם שהוא אלים, שצריך לטפל בו. אני רק חושבת על זה, ואתן רואות איך אני נראית, אני באמת מנסה להחזיק את עצמי, ואני כל כך שמחתי לראות את כמות האנשים שהגיעו, וכל הכבוד לדניס הזה, שהוא באמת יוצר תוכן, ושהוא ניצל את הפלטפורמה שלו למשהו כל כך חשוב וחיובי, ואני פשוט מקווה שלא יהיו יותר מקרים כאלה לעולם, באמת, לעולם. אני יודעת שזה לא יקרה, אבל אני מקווה שלפחות הוא יקבל עונש שבאמת יפגע בו בצורה כלשהי, כי האנשים שהם מקבלים הם מגוחכים, ומחר הוא יכול לקחת כלב ולהתעלל בו עוד פעם. אז זהו, היה לי חשוב כן לדבר על זה, כי זה נושא שלא מדברים עליו. אבל זהו, אני אסיים את הוולוג פה באווירה קצת בסה. הולך לשטוף פנים, להוריד את האיפור, ואני לא רוצה לחזור לזה את האמת, כי אתמול בשלוש בלילה פשוט התחלתי לבכות, ממש התחלתי לבכות, ולא הצלחתי להירגע. ורק חשבתי על דייזי, שאם מישהו יעשה לה משהו, אז שאני פשוט אקרא אותו לא יודעת, אין לי יותר מה להגיד. זהו, אני אוהבת אתכן. אנחנו ניפגש בוולוג הבא. אני שולחת לכן נשיקות.